טוב, עולים מצרפת, אנחנו מכירים, גם קצת עולים מארצות הברית, מקנדה, ודאי ממה שהיה פעם הגוש הסובייטי, אבל הנה, שלפנו ככה, עולים משני מקומות הכי אקזוטיים בעולם. יעל רדפורד איתנו, שלום יעל. שלום וברכה. מאיפה דניאל בעלך עלה? דניאל עלה מפריז, אבל המקורות שלו מגואדלופ. גדל בגואדלופ, שהייתה מושבה צרפתית, כן. נכון? הייתה מושבה צרפתית, זה מושבה צרפתית היום. יש בה כ-400 אלף תושבים, בחמישה איים, וכריסטופר קולום גילה את האי במסעותה, והצרפתים השתלטו על, על האי, ומאז היא בשליטתה. איך יהודים הגיעו לשם, יעל? היהודים הגיעו לשם אחרי של שלוש ספינות מברזיל הגיעו, אחרי שמתנחלו שם באי, והם בעצם היהודים האלה שיזמו את גידול קנה הסוכר בסביבות השנים 1685. זה גן עדן של ממש, נכון? או שאני סתם מפנטז? אז זה שאלו את בעלי אם זה גן עדן של ממש, אבל את התשובה שהוא נתן, לדבריו גואדלופ הוא לא ממש גן עדן, כי הוא לא כל כך שמח כשאומרים שזה גן עדן בקריבים עבור ישראל. זה היה יותר כלא שסביבו יש ים. זאת הייתה אדמה שעדיין מספרת את הצעקות של הילדים מתקופת העבדות, כמו במצרים בתקופת התנך. אולי לתיירים זה נראה כמו גן עדן. וואו, כלא שמסביבו יש ים. זו הגדרה... פעם או שאני שומע לגבי איים קריביים. תגידי עכשיו רגע, איך החיבור, את גם כן משם, מגואדלופ? לא, אני ישראלית. אוקיי, ואיפה... אני ישראלית, חושבת חוזרת. איפה הכרתם? בפריז בטח, נכון? בפריז, נכון, בפריז. כלומר, הוא הגיע לביקור, הוא הגיע לביקור בארץ האם שלו, שזה... לא, לא, הוא גר בפריז, את כל הלימודים שלו הוא עשה בפריז, זאת אומרת, ואחרי כן הוא גם כן, יש לו קריירה מאוד מאוד חשובה ויפה, הוא עבד כמנכ"ל למוציא לאור בחברות מאוד מאוד גדולות בפריז, והוא קיבל הרבה תעודות מהממשלה, ממשרד התרבות, והיום גם כן ממשרד העלייה והקליטה, שמחנו לקבל שהוא משורר וסופר מצטיין במיוחד. עכשיו, הוא דור שלישי או רביעי בגואדלופ, אבל בעצם ההכרה שלו, או ההיכרות שלו עם היהדות, הוא גדל בסביבה קתולית לגמרי, נכון? נכון, נכון. הוא גר בגואדלופ למשפחה קתולית, אך הוא תמיד ידע שסבא שלו היה ממוצא יהודי. הסבא התייתם כשהוא היה בגיל מאוד מאוד צעיר. עכשיו, הוא ידע שיש לו שורשים, אבל זה תמיד היה מוסתר בתור המשפחה, הם לא רצו לומר את להודות ביהדות. ויום אחד בגיל 22 הוא התחיל לחפש את היהדות וצרם לו משהו, ואז הוא היה קורא ספר אחד ביום, אז הוא הולך וקרא את דרך התורה של המוציא אלימוג, והוא הבין שלכל השאלות היו תשובות. ואז הוא התאייב, הוא התאייב ביהודי, הוא התאייב ברגע שנייה, יעל, אז הוא התאייב ביהודייה, ואז כל הסימני שאלה ירדו מהפרק, נכון? לא, זה אחרי כן, אחרי שהוא כבר התגייר, ואחרי שהוא גם כן הוציא לאור של ספרים של כמו אלי ויזל, חבר שלו טוב, אנדרי שורקי חבר שלו טוב, הרב שטנזל, אחרי הרבה כמה שנים, אחר כך כבר... אוקיי, והזוג רדפורד נמצא בארץ, יש להם שלושה ילדים. נמצא בארץ, שלושה ילדים חמודים, ברוך השם. אחת לכמה זמן אתם נוסעים לקריבים, יעל? תראה, אולי נעשה איזה טיול משפחתי, כדי להראות את כל המקומות לילדים. טיול שורשים. יעל רדפורד, תודה רבה לך, ושיהיה בהצלחה. תודה רבה לך. ביי, ועוד עולה ממקום שהוא לא רחוק משם. גם הוא, לפי מה שאנחנו יודעים, מקסים, אבל תכף תגיד שגם הוא איזה כלא שמוקף מים. דבורה אלוש איתנו, אהלן דבורה, שלום. שלום, מה נשמע? בסדר, ואת עלית ממרטיניק? אני עליתי מרטיניק לפני 8 שנים, כן. אוקיי. אני מדברת פרפתית, כאילו נולדתי שם. אוקיי. איזה דור את במרטיניק? היית דבורה? דור שלישי, אני בת 20, כן, דור שלישי. אוקיי, כלומר הסבא שלך הגיע, הסבא או הסבתא הגיעו למרטיניק. נכון. יש שם קהילה יהודית בכלל? כן, אנחנו בערך היינו
200 משפחות, 150 משפחות, זה קהילה של 1,000 יהודים בסך הכל, עם בית כנסת אחת, כולם התרכזו שם, אז כולם מכירים את כולם. זה קהילה מאוד חמה. וגם את היית מתארת את מרטיניק כמו שיעל תיארה את גואדלופ, ככלא שמוקף ים? לא. כאילו, לפי ההיסטוריה של האנשים המקומים שם, כן, כי פעם הייתה עבדות וכל הדברים האלה, אבל מספרים הרבה את הסיפורים בבתי ספר ולומדים, ויש אתרים שם שאפשר לבקר וכל הדברים האלה, אבל זה לא, כלא זה לא. זה עדיין קולוניה צרפתית? כן, זה עדיין. וכשיש נגיד בחירות לפרלמנט בצרפת או לנשיא צרפת, אז אתם ראשי... אז אנחנו גם משתתפים, כן. כן משתתפים? כן. אוקיי, ואז בוקר בעיר אחד, המשפחה, היית בת 12 כשעליתם ארצה? כן, בדיוק. אבא שלי הוא תושב חוזר, הוא גר, נולד בבאר שבע, הוא הכיר את אמא שלי בפריז, והם דיברו חצי שנה, שנה באנגלית כזה, עד שהוא למד צרפתית, ואז סבא וסבתא שלי כבר עלו לאמא הקרבים, כי שמו שיש שם עבודה, ורצו להכיר את ההיא, כי הייתה קהילה של יהודים, ואמא שלי החליטה גם לעבור, ושמה כאילו נשארנו, הם נשארו ונולדנו, כאילו הילדים. ואז בוקר בעיר אחד, אמא ואבא אומרים לכם, יאללה. אמא, יותר נכון. אמא, כן. יאללה לארוז. אמא מאוד מאוד ציונית, זה היה בקיץ, כאילו סיימנו לימודים, כאילו שנה רגילה, ופתאום אמרה טוב, אורזים הכל, זה היה ביולי, ועושים עלייה באוגוסט. אמרנו לה, טוב, אבא שלי לא כל כך הסכים בהתחלה, אבל בסוף האיש המחליטה כמו שאומרים. וכי כמו שאנחנו, כאילו מי שבא מחול יכול להגיד, כאילו יהודי שבא מחול יכול להגיד שהוא רואה את ישראל כאילו זה מדינה, זה הגן עדן. ואנשים שבאים מישראל הם רואים את חול כגן עדן. כן, תגידי, את מתגעגעת למרטיניק? מתגעגעת כאילו לבקר שם, אולי חופשים והכל, אבל להצלם מיליונים עם כל מה שהיה טוב שם ולא היה אנטישמיות ולא כלום, כאילו אין לי מה להתלונן על המרטיניק, אבל לחזור לשם לגור לו. דבר הלו, שיהיה בהצלחה, ותודה רבה. תודה רבה לך. הדיבור הזה כאמור הוא, כי זה יום העולה ויום העולה שמציינים עכשיו בארץ. הבורסה, איך היא מגיבה?